טוב, אז אם כבר היינו ככה באווירה רוקיסטית כל כך, אז אני רוצה עכשיו מתוך אלבום בכורה שיצא ממש בקרוב, איתנו הזמר ויוצר מוכשר, אסף אברבוך, ערב טוב לך. ערב טוב, מה העניינים? בסדר, ראית האמת ששיר ככה הכנסתי אותך? כן. אז טוב, באמת לפני שבוע וקצת הוצאת את הסינגל, את רואה לדעת, איך הרגשה? תענוג, ממש ממש כיף. קודם כל אני אתקן טיפה, זה לא אני, זה אסף אברבוך והשמועה, שזה להקה לכל דבר. נכון, אנחנו עוד נדבר עליהם עוד הרבה בהמשך, אני יכולה להבטיח לך. וטוב, וקודם כל, הסינגל הנוכחי מדבר על איזה מערכת יחסים ארוכה, שיצאת ממנה ממש שבור, תתקן אותי אם אני טועה. צודקת עד כה. עד כה זה נכון. אז בתור גבר, לא קצת קשה לבוא ולחשוף ככה ולהוציא את הדברים היותר, אתה יודע, עדינים שבך? האמת היא שלא, כאילו, קודם כל זה נעשה בשיר הזה ספציפית בצורה די אגרסיבית גם, זה צריך בא ממקום של כעס ותסכול, שזה כאילו רגשות שנתפסים יותר גבריים, אבל לא, אבל אני לגמרי חושף את הרגשות הכי כמוסים שלי כמו בחורה באלבום הזה, כן, שזה כי, לא יודע, כשאתה כותב באמת על דברים שקורים לך, אני חושב שאם אתה לא מצליח להיחשף ולשתף באמת מהבפנוכו של הבפנוכו, זה לא, בסופו של דבר, יותר קשה להתחבר. ואחרי זה כבר באמת הרגשה בטח של פורקן מטורף, אחרי שזה יוצא. כן, לגמרי. כל פעם מחדש. גם בהופעות וכאלה, וזה כיף. וספר לי ככה על תגובות שקיבלת, אם זה מחברים מהבית, אם זה אתה יודע, מישהי שנכתב עליה שיר, או כמובן, אתה יודע, מהקהל ברחוב, מה קיבלת כבר, איזה תגובות? קודם כל, הקטע הכי מצחיק זה שהתגובות הראשונות שקיבלתי עוד לפני ששיר יצא והיינו מופיעים עם זה, מאז כל המהפכה של המחאה החברתית, זה שאנשים שהגיעו להופעות חשבו, חלק מהם הרגישו שזה נכתב כשיר אהבה למדינה. אוקיי, מעניין. כן, כי בכלל לא כתבתי את זה ככה, זה במקום הכי אישי וקטן, וכל אחד לוקח את זה למקום שלו. אבל מה אמרת להם על זה? איך ידעתם או שסיפרת להם את האמת? אמרתי להם, לא, סיפרתי להם את האמת, אבל ניסיתי להבין למה, ואז פירקתי את הטקסט לגורמים, כאילו להבין איך הם הגיעו לזה, ואז כאילו ראיתי את ההקשר, והקטע המטורף זה כשצילמנו את הקליפ, אז הבמאי הגאון שלנו, ניצן רון, גם בא אליי עם הדבר הזה, ואמרתי, טוב, זה כנראה סימן, והוא הציע את כל מסכות והכל? כן, ההומאז' הזה לנקודת פריצה, לפוינט ברייק, לסרט עם כל המסכות וזה, אמרתי, יאללה, עפים על זה, וזה גם מתאים לאג'נדה שלנו. זה מצחיק שאתה אומר את זה, כי זה באמת מה שבאתי לשאול אותך, ראיתי את הקליפ, ואני רואה את כל המסכות, וכל הפוליטיקאים והעניינים, וזה נראה כמו איזה סרט פעולה, אתה יודע, בגרסה מאוד קצרה, אבל עדיין. אז זה נובע באמת מהסיבה הזאת, בגלל התגובות שקיבלתם? כן, לגמרי, וזה, זאת אומרת, זה התאים לנו, זה התאים גם לכל הווייב של ההרכב, אנחנו שרים מעבר לשירים האישיים, וזה, זאת אומרת, יש המון שירים באלבום שעוסקים גם בדברים עם איזושהי נגיעה חברתית יותר גדולה, ודווקא זה כאילו במקור לא השיר הזה, אבל איכשהו זה יצא מתאים לכל הווייב של הפרויקט הזה. איזה קטע. וכן, לגמרי. עכשיו, לא מפחיד אותך אבל לגעת בנושאים האלה החברתיים והכל, אתה יודע, בכל זאת, תגובות לכאן ולכאן, וזה קצת מלחיץ, לא? כן. ואתה הולך עם זה בכיף, אני מבינה. זה מה אני יכול לעשות? אני גדלתי, את יודעת, הסיבה שהרמתי גיטרה בגיל 14 והחלטתי להתחיל לעשות מוזיקה, זה היה מזה ששמעתי את ג'ון לנון, אז the one and the only. ממקום של, כן, לעשות, בשביל להתפרנס אני כותב מלחין, מפיק למיליון אומנים אחרים, בדיוק מה שהם רוצים, ואם אני עושה את שלי, אז אני כבר מעדיף לעשות מה שאני מאמין בו עד זה. מה באמת האהבה שלך יותר? זה הנושא של הכתיבה וליצור בשביל אחרים או לעצמך? מה אתה יותר אוהב? זה הכיף שאני יכול לשלב, אז אני יכול טפו גם להתפרנס רק מזה ולחיות ממוזיקה וגם לשלב וככה פחות להתפשר אצלי כי אין לי צורך ללכת רק על משהו אחד וזהו. גם להתחנף לאיזשהו, זאת אומרת יש לנו את הקהל שלנו שאוהב את המוזיקה הזאת, אוהב רוק'נ'רול, לצערי זה לא המיינסטרים במדינת ישראל. אולי זה עוד יהיה, יקירי. הלוואי, זה היה בניינטיז, כאילו אנחנו גדלנו על אביב גפן. תקשיב, בוא נגיד לך את האמת, אני גם בחורה בסיפור הזה, רואים את הלהקה שלך, מי טוב, מן הסתם עכשיו זה רדיו, אתה לא יצא לכם, תיכנסו ותראו את החבר'ה שאיתך, ושיראו אותך, למה אני צריכה יותר מדי לדבר.
תאמין לי שהם ישר ילכו להופעות שלכם, אני בטוחה. יאללה גדול. בטוחה. בוא ניתן להם גם קצת קרדיט, מה אתה אומר? בטח, כן. אז יש לנו את רמי אוסר וסר על הגיטרה, את אורסל על הבאס, את תמיר ביידר על הדפים, את שרון ברנצמן על הקלידים, מחר מתארח מצגר על הקלידים, מחר אנחנו בהופעת השקה חגית. אוזנבר, תל אביב. נכון, זה סינגל באוזנבר, תל אביב, מתחיל ב8 פריסת דלתות, מומלץ בחום להגיע, יהיה... חשוב לציין שגם כל אחד מהמוזיקאים האלה זה כבר עם רזומה עשיר בפני עצמו. כן, כן. אז יש למה לצפות, זה בטוח. טוב, עכשיו גם על הקליפ כמובן דיברנו, צאת האלבום, אתה הולך, יש לנו כבר... לא, לא צאתי אלבום, זה רק סינגל ראשון. לא, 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 אני פשוט רוצה להיות קצת פולניה ולשאול אם אנחנו יודעים כבר על תאריך ודדליין או שזה... הבנתי. כאילו בארץ זה תמיד הכל עובד הפוך מחוץ, צריך להוציא קודם איזה 3-4 סינגלים, לראות... לרחרח טיפה ואז. כן, אני מניח שלקראת חנוכה משהו כזה. עם הפסטיגל. עם הפבול. הכל תוכנן מראש. כן, אני כבר כן. אז זה מצוין, הפתעות מיוחדות מחר, מה מצפה לנו? אז קודם כל יהיה את כל השירים מהאלבום בפעם הראשונה באמת את כולם, ויהיה הקרנה מיוחדת בווידאו, ווידאי של הקליפ, כן. וכל החברה יהיו עם המסכות על הפנים או... אנחנו, איזה קטע שאמרת את זה? תשקלו את העניין, זה יכול להיות מגניב. ממש שוקלים את העניין, יש לי את המסכות פה, די. קצת קשה לנגן עם זה, כי הם ברורים לעיניים, אבל אנחנו ממש פרט שולי וקטן יקירי, זה אפשר לטפל תוך רגע בנושא. לגמרי. אבל טוב, אז כמו שאמרנו, מחר, מי שלא כל כך שמע, 15 באוגוסט, מחר בערב, אוזנבר תל אביב, פתיחת דלתות מתי אמרת? בשעה 8. אז תתייצבו שם, יש למה לצפות, זה בטוח. ומה אתה אומר, שישמעו עכשיו את רואה לדעת? כן, בטח. אז עכשיו שיבינו קצת, כל אחד ייקח את זה לכיוונים שלו, אני בטוחה, אבל שיר מגניב בטירוף. אז אנחנו עוד נשתמע בהמשך, ואתה יודע, לקראת חנוכה בטוח שכבר האלבום יהיה אוטוטו בחוץ, אז אנחנו נדבר עוד. שיהיה המון הצלחה. יאללה, תודה רבה. להתראות.